שלום. זכיתי לעבור טיפול, תרפיית ממדים, ואני פשוט מודה על כך. הדר טיפלה בי ברגישות, בחום ובאהבה, והובילה אותי לתובנות וריפוי עמוק שלא חוויתי קודם. תודה לך הדר על המסירות, על האנרגיה הטובה והיכולת שלך לראות את הנשמה מאחורי המילים. עזרת לי מאוד ונתת לי להבין הרבה דברים שלא הצלחתי להגיע אליהם ולהבין קודם. ובאמת שלקחתי את זה איתי הלאה ואני מיישמת ביום יום ומוצאת את עצמי שאני מצליחה להתגבר, שהקשיים שבאתי בשבילם לטיפול אצלך ממשיכים להיות לי בדרך, ואני מצליחה לצלוח את זה בצורה טובה, בזכות המסירות שלך והטיפול שלך והאינטואיציה הטובה שלך ולאן שהובלת אותי. תודה רבה, אוהבת.